התכנסנו הערב כדי לחגוג. לחגוג את כל המתמודדות לרשות, פי שתיים משנת 2013. לחגוג את כל המתמודדות שהתמודדו ברשימות השונות, חברות רשימות. לחגוג את כניסת 14 המתמודדות לכהן כראשי רשויות חדשות וממשיכות. לחגוג את כניסת 645 נשים, חברות מועצה וחברות מליאה. פי 1.5 מ-2013. מגיע לכן ולנו מחיאות. אכן, עלייה מאוד משמעותית בייצוגן של נשים ביחס לבחירות מקומיות קודמות. השאלה שנשאלת, האם העלייה הזאת היא מסמלת הישג מגדרי פמיניסטי כלשהו, ומה המסקנות של ארגוני הנשים ביחס לבחירות האלה? בכל הפרמטרים, חברות מועמדות, חברות, מועמדות לרשות, נבחרות, עלינו בין 10% ל-100% בכל הפרמטרים, בכל הפרמטרים, ברשויות המקומיות, במועצות המקומיות, במועצות האזוריות, בערים הגדולות, בערים הקטנות, בפריפריה, במגזר הערבי, בכל המקומות. וזה הישג עצום. כדי לא לפספס את הכתבות שלנו, הירשמו לערוץ היוטיוב ולחצו על הפעמון. היו קולות שהגדירו את העלייה בייצוג הנשים כהצלחה פמיניסטית, לעומת אלו שראו בתחילתו של שינוי, שהדרך עוד ארוכה לשוויון מגדרי ברשויות. מה שחשוב זה שהנתון הוא עדיין מדהיג מאוד, גם הגידול בחברות מועצה, גם אם אנחנו קרובים מאוד למעלה מ-650 חברות מועצה, אנחנו עדיין לא נמצאים במקום. احتفال الاعلام بوجود 26 امراه عربيه بالذات اللي هي كان بعتقد في السنوات 2013 كان اقل 26 واعتقد انا بال 2023 راح يكونوا يمكن 46 انا بعتبره هذا انجاز. تيرو יש פה מתח מאוד גדול בשאלה שכולנו עוסקים בה, האם ייצוג הוא התשובה המספיקה. זה ברור, על זה אין מחלוקת. חשוב שיהיו נשים, חברות מועצה וראשי רשויות, אבל זה לא מספיק. כי בסופו של דבר הסיפור, האם באמצעות ייצוג הולם, אנחנו גם משנים את פני המציאות. ההבנה שלי, השינוי הוא לא רק מספרי. השינוי הוא באיכות של הנשים. תהליך הוא הדרגתי, מתון, אבל יש כאן נשים שצועדות, או קהילה שלמה שמשנות דרך, שצועדות בביטחון. אנחנו רואות נשים עצמאיות, מוכשרות, נשים שמכירות את צורכי היישובים שלהן, מחוברות ליישוב מכיוונים שונים, מודעות לשוויון מגדרי ונחושות לבסס מבט מגדרי לטובת כלל הציבור. למרות העלייה הניכרת באחוז ייצוגן של נשים, המועמדות דיווחו על חסמים חברתיים, ממסדיים ותרבותיים בהם הן נתקלו. על המסטוע העאילי, על המסטוע הג'נדרי, על המסטוע הסייסי, كانت الاوضاع كثير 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 صعبة ومعقدة يعني الحديث هو كان على حرم اجتماعي وديني كمي شعمدت بروش رشيما نتكلتي بشيمينج ونتكلتي بزلزول رب وكللوتي והרבה תמכו גם ברחוב ואמרו בגלל שאת אישה, בזכות שאת אישה אנחנו נתמוך בך. כל הדמעה את נורק את תווסל אל אשתימאי מין אינתי? וליש תרשי חלק? וזה מש מש אלנה מחלנה في كمان من جهه الرجال حاولوا يطلعوا لي حتى حديث اللي هي حديث دينيه يعني من ناحيه دينيه تمين المراه ممنوع تقودنا المراه ممنوع تكون في مجلس محلي كيان بار بين خنوت של נשים להיכנס לזירה הפוליטית לבין נכונות הרשימות להעמיד אותם במקומות ריאליים. התשדירים של רשות לקידום מעמד האישה היו חשובים, אבל הם לא היו מספיקים. הם קראו לנשים להתמודד, תתמודדי, אך לא קראו לבוחרים להצביע לנשים ולא למחויבות של הנבחרים והמערכת להעמיד נשים במקום ריאלי. כדי לתמרץ סיעות להגדיל את ייצוגן של נשים ברשימות שלהן, קבע המחוקק בשנת 2014 כי סיעה של לפחות שליש מנבחרי ההן נשים תקבל מימון מוגדל בשיעור של 15%. אבל זה תמריץ לא משמעותי. בנוסף לזה, הוא גם לא הוטמע. הוא לא הוטמע בקרב הרשימות ולא בקרב הבוחרים. אני חושב שהחוק שנתן תמריץ לשלב נשים במקומות ריאליות, תמריץ כספי, לא משנה, הוא עשה משהו. אנחנו רוצות תהליך היצע,
אנחנו רוצות ליצור תהליך שיעשה לנו קפיצה מטאורית ב-2023. אז אנחנו הולכות לבנות תוכנית כזאת, הולכות לעבוד עם ראשות רשויות ועם אנשים ברשויות המקומיות. עכשיו, כשהבחירות לכנסת עומדות בפתח, השאלה שנשאלת, האם ארגוני הנשים יצליחו למנף את ההישגים של הבחירות המקומיות גם לבחירות לכנסת?